שלום לכולם, שמי עידו אדמוני, שוב אנחנו במערכים דינמיים, פעם אנחנו בנוסחת XLOOKUP. נוסחה זאת היא אחת הנוסחות היפות ביותר שיש, החזקות ביותר שיש. קצת רקע על ה-XLOOKUP. מייקרוסופט רצו לתת לנו נוסחה חזקה מאוד שתחליף למעשה כמה וכמה נוסחאות, את ה-VLOOKUP, את ה-Index, את ה-Match, את ה-HLOOKUP, את ה-LOOKUP. בעצם זו נוסחה שיודעת לעשות כל כך הרבה דברים, יודעת לעשות לנו שליפת נתונים, יודעת לקחת אותנו כעמודות מסוימות, יודעת לקחת נתיב מסוים, יודעת למצוא המון דברים שקיימים ב-XLOOKUP. ואני אציג אותה, בגלל שהיא כל כך מורכבת, עם טיפה ליותר הסבר ממה שהצגנו את מערכים הדינמיים. חשוב שנבין שהנוסחה הזאת בעצם סוגרת לנו, הפונקציה הזאת סוגרת לנו כרגע את הנושא של מערכים דינמיים. כי עד עכשיו אנחנו הכרנו את הפילטר, הכרנו את היוניק, הכרנו את הנושא של מערכים דינמיים, הכל בעצם מגיע ליחידה אחת שיכולה לעבוד בזכות ה-XLOOKUP. אז אחרי ההקדמה הארוכה אנחנו עכשיו נראה את היכולות שלה. יש לנו כאן נתונים, יש לנו את סוכנים, מחלקות, מוצרים וכמות. אנחנו רוצים לדעת בסופו של דבר מה הפדיון, פדיון כוונה כמות כפול מחיר, לא רווח אלא כמה מכרתי. לפי מוצר יש לנו פה שולחנות, מזנונים והכל. כדי לעשות את הפעולה הזאת אני אעשה איזושהי נוסחת שליפת נתונים. למעשה אני אמצא את המחיר היחידני של השולחן, אני אכפיל אותו בכמות, אני אציג את זה בצורה טובה פה ברשימה. כדי לעשות את זה אני צריך להשתמש כרגע ב-HLOOKUP. מסתבר פשוטה, יש לנו נתונים הוריזונטליים, אוקיי? יש לנו פה את הנתונים אומנם אנכיים, אבל הנתונים שלנו נמשכים בצורה הוריזונטלית. ולכן במקרה הזה היינו משתמשים ב-HLOOKUP. אנחנו רוצים שהוא ימצא את המזנון ויקח את השורה השנייה, לא כמו ש-VLOOKUP עובד עם עמודה השנייה. ולכן צריכים להשתמש ב-HLOOKUP. אז בואו נעשה את הנוסחה. הנוסחה היא HLOOKUP כאמור. יפה, אנחנו רוצים את ה-lookup value שלנו, שזה המוצר. אנחנו מחפשים את ה-table array, במקרה הזה זה ה-table array. שוב, חיסרון שקיים לנו ב-X, ב-V או ב-H, שאנחנו חייבים לקבע, אנחנו נראה את היתרונות הרבים שיש לנו ל-XLOOKUP. אז אנחנו רוצים להגיד לו שאנחנו רוצים את ה-row index number, את השורה השנייה, וכמובן, וזה עוד חיסרון שיש לנו נוסחאות האלה, אנחנו להגיד לו התאמה מדויקת, למרות שברוב המקרים אנחנו עושים התאמה מדויקת. עכשיו, לכל הסיפור הזה, אני רוצה למצוא את הנתון שלי, אז אני צריך להכפיל את זה בכמות. אוקיי, להכפיל בכמות, להכפיל את זה ב-D5. להכפיל את זה ב-D5. עכשיו קיבלתי תשובה, עכשיו אני יכול לגרור את התשובה, וקיבלתי את כל הנתונים שלנו. אם אני ארצה לעשות את הנוסחה הזאת ב-HLOOKUP, מה שאני צריך לעשות זה לקחת את הנתונים שלנו, וקודם כל להפוך אותם לוורטיקליים. אני אעתיק את הנתונים שלנו, ואני אדביק אותם בצורה ורטיקלית. עכשיו אני יכול בעצם לעשות את אותה נוסחה, אוקיי? בדיוק אותה נוסחה. כדי לחסוך בזמנים, אני פשוט אקח את הנוסחה as is, יעתיק אותה, ידביק אותה פה, יהפוך את ה-H ל-V, ואת הגבולות שלי, את ההגדרות שלי, אני פשוט אגיד לו שאני רוצה את זה פה. אוקיי? אז בעצם הגעתי לאותו מצב, הכפלתי את זה בכמות, הייתי חייב לקבע, הייתי חייב להגיד לו עוד פעם מדויק. נמחק את ה-H כמובן, שהוא לא שייך פה, ונוכל לגרור את הנתונים שלנו. יפה. אם אני רוצה באמת בצורה קלה לעשות את הכל, במקום לבוא ולקבע הכל, תראו כמה זה קל על ידי ה-XLOOKUP. בראש אני אסמן את מה שאני רוצה. אני אגיד לו תן לי שווה XLOOKUP. כן, אז זה קצת שיהיה לי נוח. אני אומר לו אני רוצה את כל המוצר, אוקיי, זה ה-lookup value שלי, אני רוצה את ה-lookup array שלי, המוצר נמצא וזה לא משנה איך זה מוצג, אני יכול להגיד לו המוצר נמצא לי פה, ואני יכול ליצור לו המוצר נמצא לי פה. יתרון עוד פעם של ה-XLOOKUP, שהוא יודע יופי לקחת כיוונים, לא מעניין אותו שום דבר, אני לא צריך לקבע שום דבר. אז בואו בכוונה, בגלל שאנחנו עושים אנכי, הרי שאנחנו יכולים לעשות גם אופקי, ניקח את המוצר, נגיד לו, אנחנו רוצים את התשובה שלנו,
אוקיי? אנחנו רוצים את הפתרון שלנו פה במחיר ליחידה. עכשיו, פה אני יכול להגיד לו כבר בשלב הזה שאני רוצה את כל התשובות, למעשה להכפיל אותם בכל הכמויות, כי זה היופי הנוסף שקיים לנו ב-XLOOKUP. וישר מפה, והכל עובד. בעיה שלישית שקיימת לנו ב-VLOOKUP, זה ברגע שאנחנו רוצים לקחת את הנתונים, נניח במקרה הזה לקחתי את הנתונים משם המנהל, ואמרתי לו, תיקח לי את זה מהטבלה, שם המנהל חייב להיות בעמודה הימנית הראשונה. במקרה הזה אני אפילו לא יכול לקחת חלק מהטבלה. אני ממש צריך לקחת את הנתונים שלי, להעביר את שם המנהל למקום אחר, אוקיי? ואז ממש להגיד לו ב-VLOOKUP שאני רוצה זה כולל זה, ורק אז אני אקבל את התשובה הנכונה. תראה מזאת, אם אני ארצה לגרור את זה, אני גם לא יכול לגרור את זה. אני צריך לקבע את השם מנהל. אם הייתי מקבע את שם מנהל, אז הייתי צריך להגיד לו, רגע, אני רוצה להחליף את זה מ-2 ל-3. ב-XLOOKUP אני ממש לא צריך לעשות את זה, כי היה וזה עובד בצורה הזו, אוקיי, וככה זה נראה. לא רק שאני יכול להגיד לו איך שאני רוצה לסדר את זה, אני גם יכול לעשות את זה בצורה מאוד יפה, דינמית עם כל הנתונים שלי. קח לי את הנתונים כמו שהם בתחום האחריות ואת השכר החודשי, תן לי XLOOKUP, אז אני אומר, קח לי את שם המנהל בכל הנתונים שלי, ותחזיר לי את כל תחום האחריות. אני אקבע את כל הדבר הזה, ואני אגיד לו עכשיו, Enter, קריאה שלהם למטה, ויש לי את כל התשובות, וזה הכל.